אני דורי מנור, משורר, עורך שירה, מתרגם, חוקר. אחד המשוררים האהובים עליי ביותר בשירה העברית המודרנית הוא אבות ישורון. מתוך היצירה הענפה והתמוהה והיפה שלו, בחרתי שיר מאוחר מתוך פרויקט בן יהודה, את השיר אדון מנוחה, שהוא שיר הנושא, אם אפשר לקרוא כך, לשיר שעל שמו נקרא ספר שלם, אדון מנוחה. אין אני בא לספר אלף לילה על אור ושמש מבעד תריסי לילה. הייתי במקום והאור בא אליי מבעד אור שמש לילה. במו עיניי ראיתי ככבת כוכבים, אוכלת כוכב, העל טבע, משהו חוץ, ליבה את להבותיה, את נקלפותיה. אדון מנוחה מקצווי יקום, האם זה בוקר או גלת בוקר? אדון מנוחה מקלי אקח, האם זה בוקר או טמבל בוקר? אדון מנוחה אקח מקלי, רק נטלתי, לא ידעתי. מנוחה הסתובב, התגלגל המקל על בטן עץ שלו, זה היה חילול מנוחה, ידע מה זה מנוחה. אדון מנוחה מן החושך, האם זה שתוק לילה או שמוק לילה? אדון מנוחה מן הלילה, האם זה לילה או דרק לילה? אדון מנוחה מישבן לילה, האם זה תחתון לילה או זין של לילה? אדון מנוחה משוונץ לילה, האם זה תוכס לילה או זין, זין? אדון מנוחה מן הפניקה, האם אני אחדל לפעום או אני אותך אבלום? אדון מנוחה מחמל, חביון, מסריחי לילה, שטינקר לילה. אדון מנוחה מחמל, אדון מנוחה מחביון חושך, אני שוטח לפניך, חנינה על טיפש לילה, שהוא רפש לילה. אדון מנוחה, עת קקה ועת קנך, ועת נקה ועת גלך, ועת קלך ואלך.